שלום. שלום. אנחנו רוצים לדבר היום על משולשים במשפחה. אבא, אמא, ילד, ילדה. אבל ילד גדול. גדול, בן 30, יש לו חום גבוה. אנחנו רוצים לדבר בעצם על התופעה הדי מקובלת היום, יותר ויותר מקובלת, של ילדים גדולים, בני 30 ומשהו, שעדיין חיים בבית של ההורים. אז אנחנו רוצים לבדוק, לחשוב על מדוע זה ככה. בהנחה שהילדים האלה הם לא עם מחלות קשות. פיזיות. כי הם מחלות כן. נפשיות קשות. נפשיות, לעתים. יש לבדוק את זה, מתי זה התחיל, ואיך זה משרת את המשפחה. משרת במרכאות. זאת אומרת, הרבה פעמים נוכל לראות שממש נקרא לזה צעירים, בני 30, שכשהם נשארים הם ממש מוסרים את נפשם, בדרך כלל לאחד ההורים, או לתוך הקשר הזוגי בין ההורים. הרבה פעמים הילד נשאר וממש מחבל בתוך הקשר הזוגי, והוא נשאר כדי לשמור לפעמים על הורה אחד מההורה השני. כלומר, קרה שם איזה משהו, כבר בגיל צעיר, שהילד הזה, כשעוד היה ילד, ההורה שלו העביר לו מסר, אחד ההורים העביר לו מסר שאני מסכן ואני חלש וצריך לשמור עליי. שזה חוצפה. שימוש בילד. למה זה חוצפה? זה חוצפה בגלל שההורה לא עומד מול ההורה השני. ומוסר את הילד, כמו בשחמט שאתה מקריב את החיילים, מקריב את הילד לטובתו, והילד איכשהו, מתוך רצון לעזור וגם מתוך תחולת משמעות, נחלץ לתפקיד ואומר, אני אעזור עכשיו לאמא שלי או לאבא שלי, ואגן עליהם, הוא לא אומר את זה במודע, ואגן עליהם לפני ההורה השני. אז הוא גם אין לו את החיים שלו, הוא לא מתפנה. אין שם את הפניות הרגשית, הפיזית, המנטלית, הרוחנית, למסע חיים שלו. זה פשוט חלק מהתפקיד שהוא נכנס לשם, או ממשיך לשמר את זה, וזה בעצם הופך ממש לפעמים לפתולוגיה משפחתית. עכשיו הילד חושב שהוא עוזר לאחד ההורים. הוא לא עוזר. הוא חושב שהוא עוזר. גם ההורה החלש לפעמים חושב שהילד עוזר לו. אחד ההורים, ההורה שהוא כאילו חלש, אולי כנראה פוחד מאוד לעמוד מול ההורה השני, פוחד להיות אסרטיבי, להיות תקיף, פוחד לעמוד על שלו, פוחד לעשות צעדי מובחנות, ואפשר לומר שהילד בעצם עוזר לו לא להיות מובחן, הוא עוזר לו להישאר באותו מקום, ועוזר לסיטואציה המשפחתית להישאר תקועה, ולהורים לא לפתח לו אינטימיות, ולא עצמו לא לפתח עצמות. יכול להיות גם שאותו צעיר חושש שאם הוא יצא מהבית ויחיה את חייו, משהו יקרה בין ההורים. אלימות, פרידה, גירושים, וכל זמן שהוא נשאר, אפילו מושך כמעט את האש אליו בסימפטומים פיזיים, נפשיים, רגשיים. חוסר תפקוד, הוא לא עובד, הוא מהמר, הוא מבזבז כספים, יש לו מחשבות מוזרות. אז ההורים... הוא מתווכח כל הזמן. אז ההורים בעצם מתעסקים איתו, או אחד מהם או שניהם, ואז הם לא מתפנים להתעסק עם מה שקורה איתם. אז תבדקו. תודה.